דברו. טוב. היום, חברים יקרים, אנחנו נמצאים בערב, ההילולה, פטירתה, הזכרתה של מרת אמנו, רחל אמנו עליה השלום. רחל אמנו. ליל שבת, לפי שהבנתי, שבת קודש. רחל אמנו, מוריי ורבותיי, כתוב שעם ישראל יוצאים לגלות, בא אברהם אבינו, חינה. בא יצחק אבינו עליו השלום, בא יעקב אבינו עליו השלום, מה עשית לבניי? הקדוש ברוך הוא עונה להם, בא משה רבנו, אהרון הכהן, יוסף, דוד, אף אחד לא מצליח לשכנע את הקדוש ברוך הוא שעם ישראל יחזרו לארץ ישראל. רק אחת, רחל אמנו עליה השלום. אמר לה הקדוש ברוך הוא, הכניסו צרה לביתי. אמרה לו, אתה מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אין לך יצר הרע. אתה בורא עולם, אתה מקנה לצרה בביתך. ואני בשר ודם, בידי הכנסתי צרה לביתי. אנחנו רואים שבסוף רחל התחתנה, נישאה ליעקב אבינו. אבל ברגע שהיא מסרה את הסימנים, לא היה לה סיכויים לחזור. ועוד יותר, הייתה צריכה להינשא לעשיו. באיזה טוב לב, באיזה עין טובה, הלכה נתנה לה את הסימנים. כדי שלא תתבייש. הלפנים ולפני ולפני ולפנים ולפני ולפנים משורת הדין של רחל אמנו, אפילו מידת הדין, להבדין, אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכל לעמוד נגד זה. ואמר לה, בשבילך, רחל. ושבו בנים לגבולם. זה כוח של ויתור שאנחנו ודאי רק מדברים ורוצים שנלמד ביחד, חברים. לפני כשנתיים עמד פה תלמיד חכם גדול, פה ממש, ואמר לי שמרת אמו עם מחלה ממארת והרימו הרופאים ידיים. הם לא יודעים מה לעשות. הוא בדיוק היה בשבת חתן, אותו אדם גדול. אמר לי גם, תבוא תחזק אותנו, האמא תהיה. רבנית מוכרת, אמרת להגיד לך מעשה שהיה אצלי. אחד מידידיי הגדולים, היה רגל אחת כבר בתוך הקבר בפנים. תמיד חכם גדול. והייתי במחלקה, כבר היה במצב השם מרחם, ופתאום הוא קם לתחייה. וקם לתחייה והתרפא, וכל הרופאים אמרו לו שאין לו סיכוי להביא שום ילדים, כבר גמר עם עצמו אחרי כל הטיפולים, שנים, מוריי ורבותיי, שנים של טיפולים וצרות ויסורים, ועוד נולדו לו שניים שלוש ילדים. ולא רק שנולדו לו, גם הייתי בברית, אם אני לא טועה, של הבן של, של הנכד שנולד מהילד, מהילדים שהרופאים אמרו שלא יהיה להם ילדים. היה גמור הבן אדם, ואף אחד לא ידע את הסוד. בן אדם הזה מזכה הרבים גדול. אחד מהמסיעים שלו, נהגים, סיפר לי שהרב סיפר לו איך הוא יצא ממידת הדין, יצא מבית החולים. הוא אומר שהוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא ואמר לו, בורא עולם, עוד מצבה בהר המנוחות, שזה תלמיד חכם, כאן יתמן הרב הגאון, לא יעשה לך כלום. אבל כן יעשה לך דבר אחד, שאני מפה יוצא, והשם מזכה אותי, גם אתכם ביחד, שאני אשתדל, כך הוא אמר לקדוש ברוך הוא, להרבות שלום בעולם. אפילו ילמד את המקצוע הזה, של זוגיות, ושל חינוך ילדים. מוריי ורבותיי, עד היום הבן אדם הזה משתדל, הרבה פעמים תיעץ איתו בניין שלום בית וזוגיות, ושהשם יעזור לכל עם ישראל. הרי אתם יודעים, כל כמה שנים עושים בדיקות למחלה הזאת, וחס וחלילה שלא היה ולא יהיה זה חוזר. עברו בין פורת יוסף, אינני רוצה להטעות אתכם, בין 20 ל-25 שנים. והמחלה חילה לו את כל הגוף, אני אומר לכם. היה מחלה בכל הגוף, מכף רגל עד ראש. הוא מספר על עצמו שהוא ניצל בזכות שהוא קיבל עליו להרבות שלום בעולם.
כמה מלחמות אדם חי בתוך בית, אחותו, אחיו, אחיינים, קורא ריב. אנשים שמעזור, אני מדבר עליי, אוהבים לפעמים חמים להגיד איזה מילה, לא שמים לב. אני לא הייתי מוותר, אני הייתי עושה כך. מספיק גפור להצית יער שלם, מוריי ורבותיי. יער, עולם, מדינה ועיר, אפשר לשרוף מגפרור קטן, לא צריך הרבה. אפילו מסיגריה כמעט קבויה. אפשר להדליק ולפתוח מלחמות עולם. ואם אדם, השם יעזור, הלוואי שנזכה להיות אוהבי שלום ומרבה שלום בעולם, זה הסגולה הכי גדולה להינצל מהמחלה. הוא עמד פה חברים. אמרתי לו, עכשיו השבת, שבת חתן אצלכם. כל השבת זה יהיה שבת השלום. דברו שאני, עבדכם הקטן, מאיר דוד, אמר שאם יקבלו המשפחה להיות נציגים, שם זכנו להרבות שלום בעולם, המחלה תיעלם, בעזרת השם תהיה בריאה. תראו, זה לא נעים, זה לא פשוט להגיד. למה אם אתה נותן צ'ק ואין איזה כיסוי, זה לא נעים. החתן שלה לומד איתי. עובר חצי שנה, אני לא רואה ברוך השם, שלא נראה, שהוא מודעת אבן. אמר לו, תגיד לי, מה שלומך מותך? אומר, אתה לא תאמין. יש שיפור רב וניכר ברפואה שלה. הייתה שוכבת ולא קמה ולא עושה כלום, התחילה לקום, לעשות דברים, לא יודע כמה התרפא. עובר עוד חצי שנה, נפשי עוד דופה, מה נהיה? סגולה פועלת או לא? האישה חיה וקיימת, רבותיי, עוברת עוד שנה, כן הרבה וכן יפרוץ, והאישה חיה וקיימת, לפני כשנתיים חברים, זה היה פה על ידכם, פה מצד ימיננו. השם יעזור, אנחנו מדברים. רבותיי, יש אישה בבית, יש לנו בעל, יש אישה, יש לנו ילדים, נשואים, יש לנו חברים, יש לנו משפחה, להרבות שלום בעולם, רבותיי, להרבות שלום, לחזק, בא הבת שלך, בא הבן שלך, בא הקלה שלך, בא החתן שלך, אשתי, ביתי, לא משנה מה, תגיד אין דבר, תוותר, תן מילה טובה, תרגיע. ואתם לא מבינים כמה משפט פשוט שאני אומר לכם, אין דבר, תוותר. אתה אומר, מה, אני לא רב, מי אני שהוא ישמע לי? לא. יש איזה כוח עצום, רבותיי, רבותיי, אנחנו מדברים על רחל אמנו, מוצאי שבת, והיום בלילה ומחר יפקדו אלפים את ציונה. רבבות של אנשים ידליקו לנר, ומי לא מאמין באמא רחל, בתפילה של אמא רחל, מה מרחל? שהיא כל כך מתפללת עלינו רבותיי, אבל צריך ללמוד מדרכיה, מדרכיה של רחל אמנו, שאנשים היקרות שלנו, הגברים שלנו, אחד לכבד את השני, והחוכמה מוריי ורבותיי, כשאת צודקת לוותר. אם את לא צודקת, אז מה צריך להגיד לך? רבותינו אומרים, אוהב שלום ורודף שלום, למה אמרו? שאתה לא צודק? שזה צריך את רבותינו? שאומרים, כתוב אוהב שלום, כוונה שאתה צודק לא לעשות שלום. אז זה אמרו אוהב שלום, למה כל אחד שיש סיבה לעשות שלום, הוא יעשה שלום. אז זה לא אוהב שלום. אוהב שלום, כשאתה השם, זה לא אוהב שלום. אתה לא בסדר אם לא תעשה שלום. אוהב שלום שלא מגיע לו שלום. וזה סגולה לאריכות ימים. אנחנו זכינו לגור עם הסבתא שלנו, סבתא רחל. איך קראו לה? מעניין השם שלה. היא עלתה מפרס, והיא הייתה גרה איתנו, אולי 35 שנים. ההורים היו גרים מעליהם, ותמיד אם מישהו היה מבזה אותה או דבר כזה, הייתה מבטרת. אין מושג שפעם היא רבה עם הסבא, היינו גרים ביחד, אין מושג. איזה כבוד, אף פעם לא שמענו אותם רבים. אין כזה דבר. והייתה אומרת כפרת עוונות, לא הייתה עונה, גם היית צועק עליה. הייתי לפני 50 שנה, פחות, ילד בגיל 5-6. הולך לתלמוד תורה. הייתה מלווה אותי כל בוקר, הייתה קמה ב-2-3 בלילה, לתפילה, לעבודת השם. שם מיוחדת. לא יודעת קרוא וכתוב, לא יודעת לקרוא. כלום היא לא ידעת. הייתה מלווה אותי, אליהו הנביא שום ישמור אותך. אבל, תמיד רבותיי, רוב הפעמים, מילה אחת. מי שיריב איתך, תוותר, אל תענה לו. זה פלא פלאים. זה הצדה לדרך שלה, את בגיל 6, 5, 7, ילד קטן הולך לתלמוד תורה. זה המשפט, זה המסר.
תוותר. וסיפרתי לכם, שמו לה פצצה בשוק, ערבייה קילו, קילו חומר נפץ. מה קרה? הסל יצא לה מהיה, עם החומר נפץ, אף לתקרה של שוק מחניות, השם שוק העיראקי, מתפוצץ בתקרה. לא קרה לה כלום, קצת נשרף לה הבגד, למה? אישה שיודעת לוותר, אז זה כוח עצום. אמרתי לכם, רבותיי, היא נפטרה בגיל 100. ממש התקיים בה הפסוק, מי האיש החפץ ימים חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה, אסור מרע ועשה טוב בקש שלום ורודפהו. זו הייתה. מה אומר לנו רבי חיים פלאצ'י? דבר מזעזע, אומר רבי חיים פלאצ'י, אם תראה בן אדם שמרבה מריבה בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ועם השכנים, תדע לך שהוא לא מזרע עם ישראל. והוא לא מוכל. תראה, יש אנשים, אני לא מוכל לו, שיקרה לו. ספק הוא מזרע עם ישראל. שיהודי הוא חייב למחול. אם אדם אכזרי ולא מוכל, אומר אני לא מוכל, זה סימן שאינו מזרע ישראל. אומר רב חיים פלאצ'י, היה הרב של כל טורקיה. עיניי ראו, אני הגבר ראה בעון ימי. אומר, ראה לנו שכונות מלאות אנשים מראי שמיים והיו לא מצליחים בחיים. לעומתם, היו שכונות של אנשים, לא יודע כמה הם היו דבקים בתורה. והברכה הייתה שורה במעונם. אומר רב חיים פלאצ'י, ומהי הסיבה? אומר, אלה היו שכונות של שלום. אבל אם היה תלמידי חכמים שרבים ביניהם, לא היה להם ברכה, לא בחיתון הילדים, לא בפרנסה ולא בבריאות. איפה שיש שלום, תבינו, יש ברכה. יש פה בית הכנסת, מוריי ורבותיי, באזור צפון ירושלים. צפון ירושלים מענקית, כך שאי אפשר לדעת איפה. יש אולי 1,000 בתי כנסת. אבל יש בית הכנסת אחת, מאוד מאוד מכובדת, של חוג מסוים, והם מתפללים שמה מסלטה ומשמנה של ירושלים. אנשים מאוד מיוחדים. כבר היום בבית הכנסת אין שם הרבה אנשים, אבל בזמנו היה שם הרבה יותר אנשים. כל המשפחות המוכרות והמי והמי זה היו שם. והיה שם מחלוקת בבית הכנסת הזאת. גם שם הגיע החיידה כזה. ואנשים מתו שם צעירים וצרות ואסונות ומחלות. אפילו שהם היו אנשים... משפחות רמות המעלה מיוחסים, הבן של, הבן של, לא עזר כלום. רבותיי, הייתי נמצא במוסד אחד, והיה שם גם מחלוקת. והיה שם המנהל המחלוקת, הראש. יש ראש ויש חיילים, מה שנקרא, כמו יש בעולם התחתון, יש הראש ויש את החיילים של הראש. הראש יושב בקתדרה, והוא שולח, יש לו זרועות של תמנון. הוא היה הראש של כל הביצוע של ה... הוא היה חותך, מה שנקרא. הוא מגיע לכל החיילים שהייתי שם במקום. אני גם זכיתי לקבל מהם נחת זרועם. ואמר להם, הפסקת אש. אמרו לו, רגע, למה הפסקת אש? אמר להם, אני, אבא שלי, מיוחס מאוד, אבא שלו מיוחס בדורו, נפטר כמעט בגיל 100. משהו כזה. מיוחס בדורו, היה לו גם קרבה לחזון איש ועוד. הוא חי בבית הכנסת שיש מחלוקת, ואנשים טובים, יד השם פגע בהם. אמר אותו ראש ראש האנשים האלה, לא, ברוך השם, אתם רוצים להיפגע? אני לא רוצה להיפגע, אני מפסיק עם המלחמה. והפסיק כל המלחמה רק בגלל בית הכנסת אחת, שמי שהיה שם ורב, כולם חטפו מכות. אין, רבותיי, אסם גבולך שלום, חלב חיטים מסביח. אומר רב חיים פלאצ'י, ראיתי את זה בעיניי. לא סיפרנו בשם אותו אדמור, הגיע אליו החסיד, אמר לו, רבי, אני רוצה לקנות בניין, דירה בבניין. הגיע רבי, אומר לו בשום פנים ואופן, אומר, בניין מקולל. אומר לו, רבי, יש לך רוח הקודש? אומר, לא צריך רוח הקודש, חכם עדיף מנביא. אומר לו, למה הרב? אומר, זה בניין שמחלוקת. עלה התחיל לברר בין השכנים, אמר לו, הרב, יש לך ראיה? אומר לו, כן, תראה, כולם הרחיבו. זה הבניין היחיד שלא הרחיב. עלה ושאל את השכנים, למה לא מרחיבים? אומרים לו, יש מחלוקת בין השכנים. אמר, תבין, מקום ששכנים רבים ביניהם, אין ברכה. אין ברכה, אל תגור בבניין הזה. ככה ציווה לו האדמו"ר. מקום שיש מחלוקת, רבותיי, אין ברכה, אין ברכה. אני הייתי גר במקום, היו בניין על ידי, שני שכנים, דלת מול דלת. לא מדברים. לזה לא היה ילדים. היה משפחה צעירה. הפסיקו להם הילודה 5, 7, 10 שנים. ואם אשתו התעברה, מת הילד. בדירה ממול, שכבר הילדים היו גדולים, אף אחד לא מתחתן.
והיה שם אחת אנשים, אישה צדקת גדולה מאוד, ולא הייתה משתתפת במחלוקת, אבל בעלה השתתף. ובדירה השנייה, הבעל לא השתתף, הבעל האישה השתתפה. וזה לא היה, בוא נגיד, זרקו עגבניות, נפפונים, צעקות, כללות. לא, הם לא ברמה הזאת. אבל לא מדברים. שונים אחד את השני. 5-7 שנים, שתי מקוללים. ניסינו לדבר, לא עזר. בסוף עשו שלום, והלכתי, ברוך השם, ליביתי את השלום גם, וסיפר לי דווקא אחד שהוא לא מאצלנו. אמר לי, אתה לא תאמין. מה קרה? אתם יודעים מה קרה אחרי שעשו שלום? הוא היה לו כמה ילדים תקועים, לא מתחתנים. קודם כל התחתנו לו כמה אנשים, כמה ילדים. לא היה לו נכד, לא היה לו ילד נשוי. התחתנו לו 3-4, היום יש לו איזה קרוב ל-10 נכדים. השכנים ממול נפקדו בילד, ישר, במקום. רואים איך הקדוש ברוך הוא השם מעזור, אני רק מדבר להתחזק ביחד איתכם. שונא את האנשים שרבים בבניינים, שונא את הבעלי מחלוקת ולא רוצה אותם. אני לא אומר, זה קשה, כתוב מי שמוציא שם רע, חברו לא חייב לענות, להגיד לשלום, אבל תדעו, אצל הקדוש ברוך הוא, אנשים המורמים מעם, שלא נדע מצרות, זה גם מוציא מעליך שם רע. מילנו גדול מאסדכם את רבותיי, שהחבר שלו בתוך הישיבה, שכר ערבייה שמנקה את הבית מדרש, נתן לסכום עתק, שתעליל עליו עלילה לא נעימה, והלכה ואלילה ודיברה, והלכה לעשיר, והעשיר גרש אותה, ונגמר לה כל הכסף אחרי חצי שנה, שנה. היא ניגשה לסדחמת, ואמרה לו את הסיפור האמיתי, אני יודעת שלא עשית לי כלום, אבל קיבלתי בצע כסף בעד זה, ונגמר לי הכסף, ואין לי עבודה, ובאמת עשיתי טעות, אני רוצה לבקש סליחה, אני מוכנה לפרסם ברבים שמי שנתן לי את הכסף זה החבר שלך, ולהוציא אותך נקי, ותעשה לי טובה, תחזיר אותי לעבודה. הוא הלך, דיבר עם העשיר שיחזיר אותה, אבל אמר לה, בתנאי שלא תגלי מי שהוציא את השם רע. זה היה שדה חמד, ונפתחו לו כל מעיינות החוכמה ונהפך לשדה חמד. היה חכם, חכם, חיים, חזקיה, מדיני, זכה לכל הספרים הנפלאים אודות מידת הוויתור. איזה כוח עצום, כמה זה מציל, השם יעזור לנו. אם רבותינו אומרים, אנחנו מדברים בקול, שנתחזק ביחד, 100 מחלות, 100 אסונות, הולכות לבן אדם מביזיון אחד. זה קשה מאוד, אדם נמצא בבית, אשתו עושה לו לינץ', והבעל עושה לה, זה לא קל, זה קל לדבר. אבל שזה קורה בתוך בניין, הלכה למעשה מאוד קשה לשתוק. אבל תדעו, רבותינו אומרים, זה קשה, מתנה היא קשה מאוד. 100 אסונות, 100 מחלות, 100 רפורטים, 100 מס הכנסה, 100 משטרות, לא יבואו 100 פעמים להגיע לבית חולים, לא תצטרך. חס וחלילה שלא נצטרך, אף יהודי לא יצטער, כל אוהב ישראל, לא בדיאליזיה ולא בדברים כאלה. זה לא עלינו שאף אחד לא ידע מצרות לבוא 3-4 פעמים בשבוע לבית חולים. בתינו אומרים, אתה רוצה לא להגיע? קבל ביזיון. לא לדבר, לא לענות. בזמנו, לפני 10-15 שנים, למדתי בן אדם שהיה מקורב לאנשים לראייה. לא, אני הוא. כל פעם היום אומר לי דברים, אומרים ככה, באמת אנשים מורמים מהם. יום אחד הוא בא אליי, אומר לי, אתה יודע מה הם אמרו? אומר לי, פלא פלאים. יש אנשים עושים צומות, יש אנשים עושים תעניות, אשריהם. השם זקנו. יש אנשים קמים חצות, מעלתם עצומה. אבל מי הכי גדול בשמיים? היום, עוד עכשיו אונליין, מי הכי גדול, מי הכי מעריכים בשמיים? מי שמבטר. מי שמבטר. יש פה חבר שלכם שמגיע פה לפעמים בשיעורים, עובד במקום רגיש מאוד, הוא נכנס פה לפעמים. אשתו, בטעות, דרסה מישהי למוות, לא באשמתה, היא קפצה לכביש. והתפללה להשם, זה סיפור אמיתי. ואמרה, אני לא רוצה להרוג, אני בעלת תשובה, לא רוצה להרוג אישה בתאונת דרכים, לא איש. והיא קמה לתחייה, סיפור אמיתי בירושלים. מכיר את הבן אדם, סיפור אמיתי. לאחרי זמן הם נפגשו, הדורסת והנדרסת, וביקשה מנה מכילה, ודאי שלא צריכה לבקש מנה מכילה. אמרה לה, אני בא, אלך לבית למסור שיעור, זה היה המכילה. היא סיפרה להם שהייתה חילונית רחוקה מתורה ומצוות. אומרת איך היא חזרה, היא אומרת שהייתה פעמיים מוות קליני. ולמה? ככה מספרת אותה נדרסת. היא סיפרה לנשים חילוניות, ואיך עזרתי לעולם?
אומר, אחת הסיבות שהייתה חילונית ובעלה היה מבקש ממנה שתערוק את העוברים. ופעמיים היא התגברה ולא נגעה בעוברים. פעמיים היא כן הרגה. אבל פעמיים היא לא נגעה. על העונש שהיא קיבלה על מה שהיא הרגה. אבל אומר, אתם יודעים איזה שכר קיבלתי בשמיים שנמנעתי, חס ופגוע בילד. ואין לה דעת ואין לה דין. ודבר שני, זה תשמעו, זה היה מזעזע אותי. היא סיפרה שהיא הייתה בבית דין העליון, היא סיפרה את זה. והיא אמרה, אישה חילונית, אלא עניין להחזיר בתשובה, רבותיי. אלא עניין להחזיר בתשובה. אישה חילונית מספרת שהייתה בשמיים, ואמרו לה, גברת, את יורדת. אומרים, היא אומרת, אומר בא שטן, יצרה. אומר, גבר, אדון, בורא עולם, היא מחללת שבת. אלא תארה, היא לא מברכת, היא לא הולכת בצניעות, יפור, צריכה לקבל, מכה על ירך. מה זה הדבר הזה? אמר הקדוש ברוך הוא בשמיים בבית הדין. האישה הזו יש שם מצווה נדירה שאין לאף אחת. אנחנו רואים משמיים, היא חיה בבית, יש הבעל, שהפה שלו פתוח בביזיונות נוראים. והיא שותקת. אפילו שהיא עוברת על כל התורה כולה וזה אסור והיא תיענש על זה. אבל מגיע לה לרדת בחזרה לעולם הזה ולתקן את עצמה. פעמיים מוריי ורבותיי, היה לה מוות קליני והיא חזרה. למה? שתקה לבעלה, אישה חילונית. עושה את כל העבירות, עוברת על כל התורה. בר מינן, לא טהרה, לא שום דבר. מה הזכות שלה? ויתור. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא, אתה רואה אותם. נמצאים בכל רבותיי, בכל השכי והמיאוס של העולם, בכל התינופת של העולם. ואתה רואה איך הקדוש ברוך הוא מוציא אותם. הם בתוך האינטרנט עמוק, בתוך לכלוך, בתוך דברים נוראים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מרים אותם, עושה אותם בעלי תשובה גדולים. והם עם צדיקים, אתה אומר איפה, רגע, הוא עבר על קרת, אז איך הקדוש ברוך הוא מצוי אותו? הרי הוא בעל קרת. הסיבה רבותיי, מורי ורבותיי, הבן אדם לחברו. יכול להיות שהוא אדם מושחת, בענייני צניעות הוא, השם מרחם, מחזיר אותנו בתשובה שלמה. אבל הבן אדם לחברו שלו מיוחד. בן אדם שהבן אדם לחברו שלו מיוחד, הקדוש ברוך הוא מרים אותו. יכול להיות חילוני הכי גמור בעולם, והקדוש ברוך הוא מרומם אותו למעלה. למה? רבותיי, מדברים על רחל אמנו, לוותר. זה הכוח, זה העוצמה. שאדם מוותר, יש לו כוח גדול מאוד. מאוד. איך אמר מקובל גדול? יותר מכל התעניות. וכל הסיגופים בעולם, זה מי ששותק. אדם יכול להחזיר לפעמים, ויש אנשים רוצים לנקום בשני. עשה להם דברים נוראים. הוא תופס את עצמו. אומר הקדוש ברוך הוא, קודם כל, אם היית עונה, היית מפסיד 100 פרנסות, 100 עסקים. אם שתקת, כתוב, טובה מידת טובה ממידת פורענות פי 500. כלומר, במילים אחרות, 5,000 עסקים מגיע לו בדרך. למה הוא שתק? שתיקה. כוח השתיקה של הבן אדם. דוד המלך, לא סתם יוצא בנימין. בנימין, אומרים לו, אתה גנבת את הגביע, הוא גנב את הגביע. הכניסו לו את הגביע בתוך השק. בא כל אח, נותן לו צ'פחה בגביע, גנב. גנב בן גנבת, ככה אמרו לו, רחל אמנו, היא לקחה את הטרפים. מה הם קוראים לבנימין? גנב! גנב בן גנבת, מה עשית לנו? כמה קיבל בנימין? מכות? 11 מכות, 10 מכות בגב. 10 מכות. יוסף לא היה שם, אחד השבטים. בנימין זה הוא. ועשר אחי, מכילה, 9 מכות הוא מקבל בגב. טרח, טרח, טרח. רבותינו אומרים, 9 מכות? איפה היה בית המקדש? רוב בית המקדש, חוץ מחלק אחד, היה בחלקו של בנימין. למה? בגלל שהוא קיבל מכות והוא שתק. אומר, תראה מהי כוח השתיקה. הוא היה בסדר גמור. יוסף, זה בנימין. יוסף הבן שלה, אנחנו לא יכולים לעמוד בלכלוך של הציפורן של הרגש של יוסף הצדיק. למה? אדם, תחשבו רבותיי, הרב עובדיה קורא לכם להיות חברותה שלכם. רוצה להיות חברותה. ואתם מוכנים לוותר? למה? הוא ישאל אתכם שאלה. ובשאלה הזה יכול להיות לשון הרע. מי בעולם לא ילך ללמוד עם הרב עובדיה? תגידו לי מי לא. אין כזה דבר. יוסף 17 שנים לא הולך ללמוד עם אבא שלו תורה, שמה ישאל אותו מי מחר אותך.
מי יכול לעמוד בניסיון כזה? אני לא יודע אם היינו עומדים בניסיון כזה, רבותיי. אפשר לעמוד בזה. רבותיי, אם היה מישהו שעשה לכם את האירוע הכי קשה בעולם, ואתם מלאכים, ולא תפגעו בו, ואבוא הגיעו איתכם, נגיד אתם מלאכים, לא תרגישו בלב איזה משהו עליו? נגיד מחלתם לו, תמיד תרגישו איזה טעם רע. פעם עשה לי. אם עכשיו יצריך טובה גדולה גדולה, ויהיה לך מישהו האוהב שלך, למי תיתן? לאוהב שלך לא תיתן לו. ממך גם לתת לו, וגם לאוהב שלך. אתה תיתן את המתנה הכי גדולה? ספק גדול. יוסף, זרקו אותו לבור. 22 שנה הוא היה במצרים, מוריי ורבותיי, בסכנת נפשות עם פוטיפר. 22 שנה. מי גרם לו? האחים שלו. מה הוא עושה להם? שהם באים למצרים? במיטב הארץ הוא מושיב אותם. ומחלקל אותם ואת בניהם ואת אפם. והופך את כל מצרים, את כל מצרים, משנה את המקומות של כולם, שלא יקראו לאחיו גולים. איפה נשמע דבר כזה? מישהו מבין? אחרי זה הם באים, בוכים לפניו, אנה סנה, לפשע אחריך, מתחיל לבכות. מי בוכה? עוד אחד עשה לך רעה, מבקש לך מחילה, אתה תבכה? שהוא יבכה, למה שאתה תבכה? יוסף בוכה. יש לנו כוח כמו יוסף הצדיק? רבותיי, אין דבר כזה בעולם. אין כוח כמו ויתור, זה כוח של פלדה, זה עוצמת הפלדה, זה מכת הפלדה. אם אדם שותק, אישה שותקת, ובא להכין לבעלה היום ונורא המכות שהוא לא חלם עליהם, והיא שותקת לו והיא מוותרת לו, והיא הולכת לפנים ולפני משורת הדין, המעלה של האישה הזו, המעלה של הבעל, זה הכי גדולה בעולם. לא סיפרתי לכם, היו קבוצה של 10 צדיקים נסתרים, כל ערב ראש חודש נוסעים בזמנו לקברות הצדיקים, כל מיני צדיקים, הרב שמעון חירארי זכרונו לברכה, היו קבוצה של צדיקים נסתרים, ערב ראש חודש נוסעים לקברות הצדיקים. הם היו מקבוצה גם של הרב פיש, כל מיני צדיקים. והנה הם הגיעו, אמרנו אחרי זה, הם הגיעו לזה, בזמנו אמר להם זה צדיק, שבקברו של הרב פיש הוא נפטר, תהיה הבת, יהיה איזה גילוי גדול. רואים איזה אישה שם מבקשת, בוכה, אומרת, גברת, הגיעו פה 10 צדיקים נסתרים, תפני את המקום. אומרת, אני הבת שלו. אומרת, גברת, לא היה לו ילדים, אם אני לא מטא אתכם. איך יש לו בת? והיא מספרת שהיא נהרגה בפיגוע, כך היא מספרת. והחזירו אותה לחיים, אוהיל, והיא יצאה להתחתן ביום החתונה שלה. במקום ללכת לעשות תמונות, גיסתה לעתיד, אחות בעלה, שעוד היא לא התחתנה איתו, שכבה בבית חולים, לא יכלה לבוא לחתונה, הלכה להצטלם אצלה, בבית החולים. במקום לעשות תמונות, בורא עולם ראה את כל המעשים שלה, ראה את הרב פיש בשמיים, היא אומרת, הוא הגיע לשמיים, לא קיבל. אמר, המעשה הזה של האישה, ביום החתונה שלה, לוותר לבן אדם, לאישה כזו, אני מוכן לתת הכל. אמר לה, גברת, תרדי לעולם, תרדי בחזרה. מוריי ורבותיי, זה כוח של הוויתור. אנחנו מדברים על, ויתור. הלוואי, אנחנו רק מדברים. אבל תבינו, חברים, שאין יותר יקר, אין יותר חזק. אין דבר כזה. אני, איתי היה מעשה, איתי לפני שנה, שנה וחצי, שנתיים. היה איזה בן אדם מסכן ששנים, לא היה לו ילדים. לא הרבה, אבל חוץ מכם, וגם נופלים לו. כמה פעמים אשתו התעברה מת, אשתו התעברה מת, 3 פעמים. זה אברך, מכיר אותו אישית. לא יסולה בפז, ממש. ישר כוח. כל העם עונים אחריו מקודש, כל העם. בן אדם הזה, כן, לא נגזים, אבל הוא לא יודע להרוג זבוב. הוא לא פרייר. אברך שלא פרייר, אבל הוא לא פוגע גם לא בזבובים. אדם, עדי נפש. רבותיי, היו מתקשרים אליי, היינו חברים, אומר לי, כבוד הרב, את תשאל, אין ילדים, טוב, ברוך השם נפקד, מת, נופל, העובר מת, טוב, חר, פעם שנייה, עושים סגולות, מביאים דברים, הולכים ל... לא משנה, כמו הרב כדורי, עושים... פעם שנייה, ברוך השם, פק, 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 מת העובר. זה אדם צדיק, רבותיי, זה לא קטיל קני. פעם שלישית, מוריי ורבותיי, אשתו מתעברת, אומרים, די, מה, זה אברך, יושב לומד כל היום. צדיק יסוד עולם, עוד פעם יקרה לו, לא קרה לו כלום. אל תפחדו. רבותיי,
כן היה מה לפחד. טק, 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 מגיע חודש רביעי, לא יודע איזה זה, טק, מת. היה מוצא שבת אחד, עברתי באיזה רחוב, יש אחד לא נורמלי. לא נורמלי, מסכן. כל מי שעובר מקבל שם, רבותיי, שטיפת מכונית, כללות, צעקות, בזיונות. וידעתי שאסור לעבור ברחוב הזה. למה מי שעובר רב, זה לא משנה, מקבלים כללות, חבל על הזמן, לא נורמלי. בטעות עברתי. היה מוצא שבת, ורצתי לכיוון הישיבה של אבא שלי, וברוך השם הוא תפס אותי ברחוב. היה במדרכה ממול, הוא צועק, חצי שכונה שואל. אתה, אימך, תיתה, כללות, נוראות. אתה תדבר על האייפונים. אתה תגיד לבן שלי להחזיק אייפון. למה, מי אתה? צרכות, כללות, איי, איי, איי. אמרתי, רגע, עכשיו מה אנחנו אומרים? מי ששותק, מה שמברך, מה קורה? חייב להתקיים, נכון? מצרתי רגע אחד, אמרתי רצון שכל הביזיון יהיה למשפחה הזאת. לפקד בילד שלא ימות. מוריי ורבותיי, חודש, משהו כזה, נפקדו בילד. לפני חודשיים, שלוש, נולד בייבי חמוד מתוק. בייבי חמוד, אומר, הנה, הפעם לא נופל. למה? מי שעובר, רבותיי, שלא נצטרך, אף יהודי, עוברים ביזיון. וזה לא קל, אני אומר לכם, זה לא קל לעבור את זה. זה מביא עצבים גדולים. אבל אתה עובר, מבזים אותך, שופכים לך את הדם, חצי שכונה שומע צעקות, ואתה עומד, אתה אומר, בורא עולם, קח את זה קורבן. שלוש פעמים מסכנים, מתו להם הילדים, שלוש פעמים. זה אדם צדיק, באמת צדיק יסוד עולם. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים למה זה קרה לו. והצדיק יסוד עולם, הוא סובל, קח את זה בשבילו. מוריי ורבותיי, זהו, נפקד בילד. איזה ואיזה ילד חמוד הם קיבלו. מתוק, מתוק, מתוק מדבש. וגם קוראים לו דוד, קרא לו דוד המלך. זה פלא פלאים, קראו לו דוד. זהו, מוריי ורבותיי, שתיקה, שתיקה. עד שאת בבית, בא בעלך, מזה אותך, בא אשתך מבזה אותך. אדם יכול לענות, זה לא קל. רבותיי, אדם ששותק, אדם ששותק מקבל את כל המתנות. ואם אתם תבררו, לא אני, אתם תבררו, אתם תראו שכל מי ששתק בעולם ויכל בתוך משפחה לעשות מחלוקת, והוא שתק והוא נשא את חרפתו ושתק והלך, הוא קיבל מתנות שאף אחד בעולם לא יכול לעמוד מול המתנות שלו. אין כזה דבר בעולם. ומי שרוצה הצלחה שיבקש, אני לא אומר, זה קשה מאוד. בורא עולם, תן לי ביזיון. תן לי ביזיון. היה לנו מעשה במקובלים פעם, יהודי חבר טוב שלנו, שהאירוע לאחד מהמקובלים, הוא נכנס. ראיתי אותו, זה אדם שתמיד מחזק אותנו בענייני לא לענות. תפס אותו שם אדם, בפתח של האולם. צרחות נוראות. וראיתי, אני הסתכלתי, ראיתי אותו עומד. עומד, מקבל את ביזיונו. לא יודעת מה קרה לו, אני יודע שהוא יודע את המעלה הזאת. אחרי חמש דקות הוא צוחק, הוא לא עונה לו, הוא הולך. שאלתי אותו, תגיד לי, מעיקר מה היא סבר? עכשיו מה סברת? למה עמדת חמש דקות? אומר, תגיד לי, אתה נורמלי? אתה יודע מה זה לשמוע חמש דקות שמבזים אותך ואתה שותק? אומר לו, אז למה הלכת? היית נשאר. אומר, אתה לא מבין. באמצע שהוא מבזה אותי, חשבתי, אני אקבל שכר והוא יקבל עונש. מה הוא יקבל עונש בגללי? אני אעמוד, הוא יקלל אותי, ואני אבקש בקשות, הקדוש ברוך הוא ייתן לי ואותו יעניש? בשום פנים ואופן. הלכתי מהמקום שהוא לא יעניש. זה עם ישראל, רבותיי. זה עם ישראל. היה מוכן ללכת, רק בשביל שיהודי לא יעניש. כמה חברים, אני מכיר אותם, הם יכולים לעבור ברחוב לקבל ביזיונות, הם לא עוברים. למה שהוא לא יחטא? נשב על ידו, נחתי אותו. עדיף ש... אבל אם כבר חטפת, תגיד תודה רבה לבורא עולם, למה כל מה שאתה תבקש, כל מה שאת תבקשי, את תקבלי. מי ששותק, וזה רחל אמנו רבותיי, אנחנו עוד לא גמרנו חודש מכיפור. היום נראה לי זה... היום זה חודש מכיפור, היום זה יוד, יוד, יוד בחשבן. לפני חודש, לפני חודש, לפני חודש, רבותיי, יום כיפור. רבותיי, כמה גדולי ישראל הלכו?
הרב ניסים קרליץ לא הלך מאיתנו. הרב פנחס הכהן רבין, הרב של יהדות בוכרה, ראש אב בדין של תל אביב, לא הלך במוצאי שבת הזה. הרב אולמן, תו גאון עולם, הרב פלא, פלא, אתמול נפטר אדם צעיר, תלמיד חכם גדול אחד, הרב פלא, פלא רב, הבן של הרב של בית שמעיה, הרב פלא, אדם גדול, לא מכיר, אבל תלמיד חכם גדול, יש מודעות ברחוב, אדם צעיר, הבן של הרב פלא בישיבת שמעיה, הבן של הרב, הלך צעיר, אתמול, אתמול הייתה לוויה שלו. כמה גדולים מוריי ורבותיי, כמה, כמה נפטרו. רבותיי, חזרו ללימודים ביום שלישי, ראש חודש. יום רביעי זה היה ראש חודש. חזרו ללימודים. יום שני, היו 5-6 אסונות בישראל. בחור אחד נפל מנחל סמה, 30 מטר, בחור חסיד. בחור אחר, ערב שבת, בכביש 20, יצא לבקש עזרה, אברך מבית שמש, נדרס במקום. שתי נשים צעירות מתו בדמיהם. אמא לשבע ילדים, אמא לשבע ילדים, באותו יום. אותו יום, עוד בחור בגיל 20, מישיבת עטרת שלמה. 5-6 אירועים ביום אחד. ביום אחד, ערב ראש חודש חשבן. 5 אירועים. שלשום, לפני מחילה, השבוע, יום שני השבוע, התקשרו אליי ביום ראשון, אחד מערי המרכז, כולל, אשריהם, אנשים באמת צדיקים, אני אומר לכם צדיקים, שיש להם כמה אנשים חולים במחלה הממארת, בתוך הכולל נשים. אמרו לי, אם אני מוכן לבוא קצת לתת חיזוק, שיהיה בעזרת השם קבלה טובה. אמרתי, אני מוכן. עכשיו, אמרתי עוד שבוע, אמרתי, לא מיד, לא קל, ננסוע עד מקום רחוק, לא קל. אמרתי, אין דבר, ננסע. אני מחכה לטלפון, מרים אליו טלפון, תגיד להם שאני מאשר הגעתי. יום שלם, לא חוזרים. עכשיו אני קו יחול, לא בא לכסף גם, בא לשם שמיים. מה קרה, מוריי ורבותיי? יום שני כבר נפטרה אמא ל-12 ילדים. הקטן בגיל שנה. אין ילד אחד נשוי שם. והיא לפני 10 שנים שיקלה את הבכור שלה מהמחלה. אישה צדקת, אמרו לי, צנועה, אברך, טוב, ירא שמיים. הלכתי למסור שם אחרי זה יום שלישי למחרת, הלכתי למסור שם שיחה לעשות חיזוק לכל הישיבה שם, השלישי רביעי לא זוכר, אמרו לי בוא גם למשפחה בוא תנחם אותם. הוא אומר לי לפני 10 שנים שיקנו את הבכור, אומר ערב, לפני שבועיים בלבד, גילו לאשתו את המחלה, שבועיים רבותיי, שבועיים, הלכה לבית עולמה. אחרי זה הלכתי לנחם בדרך, מישהו אומר לי אברך, אתה רואה אותי? אמרת לו חר, בוקר טוב. אומר לי, לפני שנה קרה לי אותו דבר. אותו דבר. אברך אחר. אמרו לי, במקום הזה, 10 צעירים וצעירות מתו תוך שנה. 10 צעירים, לא אומר איפה זה. שם רחם. ואז מישהו אמר לי, רבנו, למה? למה רבנו? אמרתי, אני יודע חשבונות שמיים. אולי איזה מישהו רב עם מישהו, משהו. עשינו קצת חיזוק בנושא של בן אדם לחברו. אחרי זה הגיע יהודי. אני מכיר אותו. הוא עוסק בכל הטכנולוגיה, גאון עולם בטכנולוגיה, הוא נגד כל הדברים האלה, השם הרחם. אמר לי, רבי, בוא אני אקח אותך לשכונה על יד. אומר לי, בוא תבין, אתה רואה את הבניין הזה? יש פה אדם, נראה ירא שמיים. יש פה, השם הרחם, אישה, נראה תירת שמיים. אשת איש, ממכשירים. אומר לי, ממכשיר, האישה הזו נפלה, ממכשיר אשת איש. שני אשת איש בבניין אחד. מאייפון, לא אומר לכם איזה דרגה של אנשים הם נמצאים. בבניין אחד, אומר, וכבר הם גרושים. אומר, והם עומדים פה בשכונה, בעזות פנים, והם גרים פה והם לא מתביישים. וממה הם נפלו, רבותיי? מאייפונים. אחרי זה התקשרתי לאדם גדול, אמרתי לו, תשמע, כך וכך. הוא לא מכיר את המקום, לא כלום. אמר לי, מאיר, אתה יודע למה יש צרות? אמרתי, איפה אני יודע? אומר לי, האייפונים. זה נהיה מאייפונים, מכת האייפונים, תצעק על אייפונים. מה אמר לי מישהו? ראש השנה כיפור, אומר לי איזה מקטרג הכי גדול עמד בשמיים בראש השנה וכיפור. מי קטרג? אומר לי אייפון. האייפון זה המקטרג הכי גדול, אני לא אומר דרום או צפון של הארץ, הרבה אברכים או בצפון או בדרום בכוללים, כולם עם אייפונים, עומדים ככה. והמקום, אני מדבר מפה, יש אנשים שומעים אותי בבתים, שומעים בכל מיני מקומות, באים לשיעורים,
אחד בסתר שם אייפון, אשרב, יש לו מטרות. ושהוא שמע אותי, החליט לזרוק את זה. אז הוא קשור לזה בני ברק, וזה מקום שם בבני ברק, לאיזה אדם טוב, צדיק. הלך אליו, אמר, פה הרב שמואלי אומר נגד אייפונים, מה אתה אומר? אומר, לא תשמע, מחר לכולם יהיה. תשאיר את זה. אמרתי לו, מה עשית? אומר, השארתי. אמרתי לו, למה? אומר, אתה לא הרב שלי. הוא הרב שלי. ועם ראש הכולל הזה מחזיק את המוגן, ואמר לי שזה מותר, למה שאני אשמע לך? מותר. ולא רק זה, גם האברכים שלו מתחילים להתווכח. הרב אמר מותר. עכשיו מה קורה מזה רבותיי? רואים את הרב, אומרים רגע, אתה אומר אסור, אז למה הוא יש לו? למה הוא עם הזקן יש לו? הוא לא יודע מה הסיבות, שאומר, אין סיבות שאדם יש לו, שלא נדע מצרות. רואים אותו עם זקן יש לו, רואים זו עם זה, אומרים הוא יש לו, לי יש, למה זה? הולכים. רב קרליץ שבהתחלה התיר את זה, רבותיי, הוא לא התיר ללכת עם זה ברחוב. הוא אמר להכניס את זה בתוך השירותים. מי שיכול להכניס אותו בתוך האסלה עמוק, להוריד את המים וזה יעלם, תבוא עליו ברכה. ככה רב קרליץ רצה, לא שאנשים יצאו עם זה לרחוב, ודאי שלא. ומה עושים היום אנשים? בריש גלי. רבותיי, בושה! התבייש. גם אם אתה חושב שמותר לך, תכניס בפנים. כמה צריך להיזהר, כמה. בזמנו, היינו אצל מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, הרב ירחי, ישבו שם כ-10 מגדולי ישראל, 10 פחות, לא יודע כמה. וכולנו ישבנו עם ארגון הידברות, שכל הטלוויזיה שנקראת צופיה, לא תהיה בשום פנים ואופן לציבור שומר תורה ומצוות. רק מי שיש לו טלוויזיה. אז ייתנו לו כנגד זה. לצערנו, הטלוויזיה של צופיה התפזרה בהרבה מקומות. לא רק זה, לא רק הטלוויזיה, אתר היכרויות. אנשים נכנסו לשם, אני לא אין לי שום עניין, תבינו, נגד אף אחד, ואני לא מדבר על רבנים, ומעולם לא ביזיתי רב, תדעו. ואני לא מדבר על אף רב. כל אחד שכניס טוב לראש שלו, אני על רבנים לא מדבר. יהיה מה שיהיה. אני מגיע להרצאות במקומות, באים אליי אנשים. כבוד הרב, נכשלתי בגלל אתר היכרויות בקריטות. לא אחד, לא שתיים, לא שלוש. לא משנה, אשמים, לא אשמים, לא משנה. לפני כשנה, עשרות גדולי ישראל דיברו בעד ארגון הידברות לתרום להם. אנשים הבינו, לתרום, פירושו שמתירים גם צופיה וגם אתר היכרויות. יש פה את הרב קסלר, שהוא היה אצל כל הגדולים האשכנזים שחתמו בעד לתרום להם. והוא כותב ככה, בנוגע לחתימתי נגד אתר שבע ברכות, דבר שהתפרש על ידך כפעולה הנוגדת את דעתם של גדולי ישראל, שחתמו בעד ארגון הידברות, שבין פעולות הארגון הוא ניהול אתר היכרויות שבע ברכות, ושיווק טלוויזיה המכונה צופיה, ולטענתך חתימת גדולי ישראל לטובת ארגון הידברות, כולל תמיכה לטלוויזיה, וכולל חס וחלילה על אתר היכרויות. הנני להודיעך, כי כל מי מהחותמים לטובת הידברות, שוחחתי עמהם, הביע התנגדות חריפה לאתר שבע ברכות ולצופיה, כולל רב חיים קניאבסקי, כולל, והבהירו שאין בחתימתם על הידברות, משום הסכמה על כלל פעולותיהם, ודעתם שהדבר הזה, צופיה וארגון שבע ברכות, זה דבר שזה עשו. כל גדולי ישראל. היום הרב יהודה משה צדקה גם חתם בעד המכתב. עוד פעם, אנחנו לא נגד אף אחד, שתדעו. אבל טלוויזיה להכניס לבית, אם היה פה הרב יהודה צדקה, היה צועק. אם היה פה מרן רבנו ודאי יוסף, היה צועק על זה. הם נחמו נגד הדברים האלה. רוצים שידוך? מה זה בצורה ישירה להתקשר לאישה, להתחיל לדבר איתה? עוד פעם, אני לא מדבר עוד פעם על רבנים ספציפיים, אבל רבותיי, אנחנו עם השם, זרע ברך השם, אסור לנו לכנס לאתרים כאלה. אסור לנו לכנס. כל אחד, יש לנו גדולי ישראל, הרב ירחי ועוד גדולים, ולשאול אותם בדברים האלה, צריך מאוד לשמור על הבית, להיזהר ממכשירים. רבותיי, להיזהר מכל המוגנים. מכל המפוקחים, הדברים האלה, רבותיי, הרסו לנו הרבה עם ישראל. הרבה להיזהר. אני לא יכול, אני לא מדבר על רבנים, כל אחד שזה. העלונים שלהם, שאלו את הרב מוצף עם מה אומר על העלונים. אבל גם אם הם נותנים פרסומת על האתרים האלה, אסור להכניס. עלון שמכניס
פרסומת על הדברים האלה אסור. יש אחד שאני מכיר אותו שם, והוא מדבר בפני גברים ונשים. הוא מצחיק, עומד מול נשים ומצחיק אותם בצורה פרוצה מאוד. בתמונה שלו נמצאת שם. אסור ללכת להרצאות שלו. מי שעושה דברים כאלה, זה היום ונורא. אסור לעמוד מול מרצה שהעבודה שלו להצחיק נשים. שם יערי רוח טהרה ממרום מרצון, והם יבינו את הדרך הנכונה. אני מאמין שיש שם אנשים טובים, והם יבינו את הדרך האמיתית איך להתנהג. אמן, כן ירצון. מוריי ורבותיי, כן, מוריי ורבותיי, אתם שמעתם בוודאי בזמן האחרון כמה קמים על השבת. אתם שמעתם. לצערנו, זה התחיל, השם מרחם בתל אביב. זה הגיע, השם יעזור וירחם, הביאו את זה לא עלינו לטבריה. משמה, מוריי ורבותיי, שלא נדע מצרות, זה הגיע לרמת גן. השבוע, לצערנו, עיריית גבעתיים אישרה תחבורה ציבורית, וזה חס וחלילה תופס תאוצה בכל המקומות. הם לא מבקשים לך שתשלם, בחינם, רק תעלה, תיסע בשבת. היצר הרע הוא בחינם. איך אומר הפסוק? חינם נמכרתם. רבותיי, אם קורה דבר כזה, זה אומר שאנחנו צריכים להתחזק בשמירת השבת. אם אנחנו נקבל עלינו, רבותיי, את הנושא הזה של שמירת השבת, ניזהר מאוד מאוד בשמירת השבת. אם אנחנו נתחזק, אז כל עם ישראל יתחזקו. אני רוצה לספר לכם סיפור שהייתי נמצא בסיפור הזה. יהודי אחד מחלל שבת במרכז נכנס, היינו בשיעור, והיה עוד יהודי צדיק שהגיע איתי. בא צעק, רבותיי, הבן שלי גיל 22, 24, מצב קריטי, פללו עליו. עמד שם הרב שדרש איתי, אמר לו, אדון, אתה מוכן שהבן שלך יקבל שבת? אמר לו, כן, לך תלחש לו באוזן, שהוא יתעורר אם הוא יקבל עליו לא לחלל שבת. אבל, אתה ואשתך מחללים שבת. אמר לו, נכון, קבלו עליכם לא לחלל שבת. אמר, אנחנו מקבלים. אמר לו אותו גדול על ידי, השבוע תבואו לפה, נעשה נשמת כל חיים. זה היה יום שני, יום רביעי, הבחור יצא מכלל סכנה, ועברי, והכל בזכות שקיבל עליו את שמירת השבת. זה ראיתי בעיניים, תוך יומיים, בחור במצב קריטי, שוכב גוסס בבית החולים. הרופאים לא נותנים לו כמעט סיכויים. יומיים! הוא! אמא ואבא קיבלו שבת, הבחור מתעורר. ספר לכם סיפור עם האבא שלו. אבא שלו יש לו מקצוע בארץ, והוא אחד המומחים. מגיעים אליו מהטלוויזיה, אומרים, אנחנו עושים תוכנית דווקא למומחים האלה. 2-3 מיליון צופים יש על התוכנית הזאת. אנחנו רוצים שתחלל שבת, תבוא תדבר, אתה רק תדבר, אנחנו נקליט אותך בערב שבת ואתה תדבר. אבל מה? יפתחו את הטלוויזיה מיליונים. אתה תקבל הרבה קליינטים. הבן אדם לא עמד בפיתוי. לא עמד בפיתוי. היה אמור ללכת בליל שבת. היה אמור שהשידור הזה יהיה בליל שבת. כנראה שהוא גם רצה ללכת לשם. הבאנו אדם גדול, אני גם הלכתי. קרא לו למשרד, ישבתי שם. נפסו את היד. התחיל לבכות האדם גדול. אמר לו, תדע לך, כדאי שמי היום מצוף חייך תחלל שבת. אבל אתה תחלל שבת, תקבל עונש. מיליון יהודים הלילה יחללו שבת בגללך, לא לך כפרה עולמית. אומר לו, מה אני אעשה הרב? כל הטלוויזיה מחכה לי. אתה יודע כמה צופים יש לי? אמר לו, תגיד, קיבלת כאבי גב? אתה משותק במיטה. אמר לו, אם לא, תדע לך, אוי לך, ותחיל לבכות. הוא קיבל את הדברים, קיבל את הדברים. מהטלוויזיה מתקשרים, אנחנו מחכים לך. אמר, רבותיי, אני מרותק למיטה. כדורים, רופאים, לא עוזרים כלום. הם מאחלים לו רפואה שלמה כדי שיבוא לחלל שבת. הוא לא עונה אמן. מוריי ורבותיי, ליל שבת, ערב שבת, לפני כניסת שבת טלפון, מה קורה? מחכים לך מיליונים של צופים. אמר, אני מאוד מצטער,
אני מרותק, כך הוא מספר על עצמו, מרותק, לא מרותק ולא כלום, בא לבית הכנסת. מרותק למיטה, לא יכול לצאת, לקום. אמרו לו, תדע לך, אתה מפסיד מיליונים. אמר, אני מוכן להפסיד מיליונים בשביל השבת. רבותיי, הוא הפסיד קווי החול מיליונים של צופים. והוא הלך ולא חילל את השבת. זה בן אדם שהולך בלי כיפה. אדם לא דתי כמוכם. החסיד הוא רחוק ממכם. אבל הוא שמר על השבת. הוא הגן על השבת. הוא מסר נפש בשביל השבת. רבותיי, תלמדו הלכות שבת בבית. בליל שבת. תלמדו מסכת שבת. תודה רבה. תלמדו הלכות שבת. חזקו את השבת. ברגע שאנחנו נחזק את השבת, נקבל אותה מוקדם, סגולה לכל המחלות בעולם. אישה יקרה, היה איתנו מקרה איתי. היו 40 בנות, רבותיי, 40 בנות בסמינר, לא הולך להם להתחתן. 40 בנות, כל הכיתה סגורה. קיבלו עליהם 40 יום להקדים את השבת. 40 בנות. סיפרו לי במשפחה, אחת הבנות, שתוך חודש, אם אני לא מטעה אתכם, 17 בנות התארסו. מה הם קיבלו? להקדים את השבת. 17 בנות, כמניין טוב, כי לקח טוב נתתי לכם. מה? הם רק קיבלו להקדים את השבת. 17 בנות התארסו תוך חודש. למה? קיימו עליהם רק להקדים את הקבלת שבת. עכשיו השבת נכנסת קצת מהר בגלל השעון. ננצל. השבת, כמה אתה אוכל בליל שבת? שעה, שעתיים, שלוש? אתה גומר בתשע? לך תלמד. לך תלמד. תקום בשתיים. תקרא תהילים. תנצל סבא שלי. כל ליל שבת. היה להם חבורה בשכונת נחלאון. ליל שבת 12 בלילה. קבוצה הקמים קוראים את כל התהילים. זה המנהג בירושלים. מה תעשה? לקום. לקום מוקדם. לנצל את השבת. מוצאי שבת, לנצל אותו. כמה צריך לשים לב, רבותיי, כמה צריך לשים לב בעניין הזה של השבת. מקבל אותה, כמו שאמרתי, בן אדם לחברו. לא לבזות, לא לעשות מחלוקת. הכל בכבוד, רבותיי, הכל בכבוד. כמה הדבר הזה שאנחנו נזהר, כמה הדבר הזה יכול לעזור. אספר לכם, חברים, אנחנו מדברים, הלוואי שנזכה, אנחנו מדברים שביחד, ביחד אנחנו רוצים להתחזק. היה מעשה, יהודי אחד הגיע לבלטימור, אחד המדינות, הוא רואה בית הכנסת, פלא, אף אחד לא מדבר. מה קרה? מה זה? לא מדברים בית הכנסת? אנחנו לא מדברים. למה? למה אתם לא מדברים? למה אנחנו לא מדברים? אנחנו פה 100, 200, 300 מתפללים, אחד החברים הכי טוב, הכי טובים שלנו, חטף את המחלה והרופאים לא נותנים לו סיכוי. עלה הגבאי לפני כמה שבועות, ואמר, בורא עולם, אנחנו פה, כל המתפללים, נחתום לך ביום ראשון שני, שאנחנו לא נדבר בתפילה. ובזכות זה, תשלח רפואה שלמה לחבר שלנו. יום ראשון, רבותיי, 80 איש חתמו, על פלקט, על דף, שהם לא מדברים בית הכנסת בשעת התפילה. שבוע, שבועיים לאחר מכן הולך לבדיקות, המחלה יורדת. עוד שבועיים, עוד חודש הולך לבדיקות, המחלה יורדת. והם ממשיכים לא לדבר בית הכנסת. עוד שבועיים, שלוש, חודש, הוא הולך לבדיקות, המחלה כמעט נעלמת. והכל בגלל שבית הכנסת אחת קיבלו עליהם לא לדבר בית הכנסת. רבותיי, יש פה אלון שנקרא נקדישך, מביא פה ככה, רבי יעקב זילברמן סיפר בשיעורו, עכשיו כנראה פרשת נוח, בשכונת סנדריה בירושלים, אברה חלה במחלה הממירה, יאיר בן שרה, שיהיה לו רפואה שלמה, הרופאים נתנו לו חודשים ספורים, כולם התפללו, תוצאות הבדיקות, אגומות, החליטו חברי הכולל סטמר ויואל משה בירושלים לקבל על עצמם לא לדבר בשעת התפילה, כולל לא הערות, קיימו וקיבלו. בין כסו לעשור תשפ
עבר חברנו תאונת דרכים, זה שקיבל את המחלה, והוא מושפז בבית החולים. בגלל התאונה דרש הרופא לעשות בדיקה חדשה על המוח. ברוך הבא מורנו ורבנו. התוצאה, רבותיי, בואו תשמעו, המחלה הארורה נעלמה כלא הייתה, והוא נקי ברוך השם. הנה זה עכשיו, רבותיי, לפני חודש פחות, בית הכנסת שלם קיבל עליו לא לדבר בבית הכנסת פה בסנדריה, אברך נעלם ממנו המחלה. חברים, אני לא קונה מהר סיפורים, ובמיוחד מגורם שלישי. לאחר תקופה הרמתי טלפון לגיסו רבי מרדכי שישר לי את הדברים, גם לא האמנתי. התקשרתי לישירות לחולה עצמו רבי יאיר, אמרתי לו, רבי יאיר, זה נכון? אמר לי שבדקו לו ובאמת הצילומים נקיים. האברך חוזר ומבקש ממני לפרסם את הנס הגלוי ברבים. טוב להודות להשם, חסדי השם כי לא תמו, לא יאומן. למה? לא מדברים בתי כנסיות, בתי מדרשות. אני רוצה לסיים, יש פה הרבי מיללוב, נפטר תשעיניים בהר הזיתים. כל מי שחותם בכנות לא לדבר בית הכנסת, מגיע לציון שלו, כמובן צריך עם שמירה, להיזהר זה בהר הזיתים, ומבטיח הבטחה שהוא באמת לא ידבר בית הכנסת. ניסים גלויים, גלויים קראו לשם, היה יהודי 17 שנים, לא היה לו ילדים, וקיבל על עצמו לא לדבר בבית הכנסת, אבל באמת לא לדבר. נפקד בילדים, נפקד בתאומים, מורי ורבותיי. לא לדבר בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ללמוד רצוף בלי דיבורים באמצע. דוש ברוך הוא יערי רוח תערה במרום, בעזרת השם יתברך. כולנו חברים יקרים, נזהר מהמכשירים האסורים, נתנהג אחד לשני בכבוד, ונזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה, ואמנו אמן. בכבוד כבוד מורנו.